ראיתי שמהכביש יש שביל כזה יורד לשטח. פתחתי גוגל מאפ, הסתכלתי בטלפון לאן השביל הזה יכול להוביל אותנו לכיוון נתיבות. יותר רחוק מעזה זה לכיוון שדה בדיוק שמולנו. ואז הבנתי שיש חדירה של מחבלים, דיווחתי, סגרנו את הציר הצפוני לכיוון שדרות, ובמיוחד עכשיו, ברגע הזה סגרנו שתי צירים, אין לאן לנסוע. עלינו לניידת, התחלתי לצעוק בכריזה, כל הרכבים נצאו אחרינו, מי שיכול להראות לרכבים נצאו. הייתי בסביבות 100 רכבים נוסעים אחרינו, והיו הרבה אנשים שלא מצאו את הרכב שלהם או שלא מצאו מפתחות, לא משנה של מי הרכב, תיכנסו, תיסעו, תצילו את נפשכם. ונסענו ככה בדרך השדות, יצאנו איפשהו באזור תחנת רכבת של נתיבות, שם כבר הבנתי שזהו, כבר פה זה בטוח.